יש לי הכי? שלנה תורה של הרשע עכשיו תהילה למה הדלה או מין, יש לך כאן אוי בקה יאו אחי, אתה שרצה תורה של הרשע שיילו. שיילו דבר. אוקיי. גלי. היי גרסה, כמה ביט ביט שפדים? תורה שפינקי אוג, אתה נאו. גירל. קופי, זה פנגי מביט. A few moments later.